תודה שלקחתם הפסקה מלימודי הפיזיולוגית כדי ללמוד איתנו גם קצת פיזיולוגית. בשני השיעורים הבאים, שיהיו רק כמה דקות, אנחנו נדבר על פוטנציאל הפעולה. בשיעור הקרוב אנחנו נדבר על המושגים העיקריים שקשורים לפוטנציאל הפעולה, ואם אתם מרגישים שאתם יודעים את המושגים האלה, אתם יכולים ישר לקפוץ לשיעור הבא שמדבר על התהליך עצמו. המושגים שקשורים בפוטנציאל הפעולה בעצם סובבים סביב משהו אחד. ההפרש בין הסביבה הפנים-תאית לסביבה החוץ-תאית במונחים של חשמל, של מטען חשמלי. הסביבה החוץ-תאית נקרא לה 0, והסביבה הפנים-תאית תמיד תהיה בהשוואה אליה. זה נקרא, ההפרש הזה נקרא פוטנציאל הממברנה. במצב של מנוחה, כשאין שום גירוי, ששום דבר לא קורה, הסביבה הפנים-תאית היא מינוס 70 יחסית למה? יחסית לאפס. יחסית לאפס. הסביבה החוץ-תאית נקרא לאפס, והסביבה הפנים-תאית במצב מנוחה מינוס 70. ובעצם כל מה שנדבר עליו מעכשיו יהיה הקטנה והגדלה של אותו הפרש. הפרש או כיתוב בלעז? פולריזציה. פולריזציה. אז בעצם כל הדברים האלה שאנחנו קוראים להם פולריזציה, הם בעצם ההפרש הזה. כשמגדילים הפרש, מה זה להגדיל? מה זה המון? היפראקטיבי, היפרפולריזציה. ההפרש בין החוץ לפנים נהיה יותר גדול. אז אם החוץ הוא 0, היפולריזציה תהיה נגיד מינוס 80 או מינוס 90. גדלנו ממינוס 70 להפרש יותר גדול. מה זה דפולריזציה? בדיוק ההפך, הקטנת ההפרש. אם החוץ הוא מינוס 70 והוא יקטן למינוס 60 או מינוס 30 או מינוס 20, ההפרש שלנו קטן. איך ההפרשים האלה גדלים וקטנים? בעצם כל זה תלוי בחומרים שנמצאים בסביבה החוץ והפנים-תאית. יש כמה וכמה חומרים, אבל מי למדתם שהם השחקנים המרכזיים? נתרן ואשלגן. נתרן ואשלגן. נתרן ואשלגן משפיעים ומושפעים מכל דבר שקורה בתוך התא שלנו. מה משפיע על נתרן ואשלגן? מה בעצם גורם לנתרן בכלל לזוז מהמקום שלו? הרי טוב לו איפשהו. ריכוזים. ריכוזים, מפל הריכוזים או הדיפוזיה. בטבע חומר רוצה לזוז מסביבה שבה הוא נמצא בריכוז מאוד גבוה לסביבה פחות צפופה. לא בא לו להצטופף, הוא רוצה להיות בספייס. ולכן החומר ירצה לצאת או להיכנס בהתאם לריכוז. נתרן עשיר מאוד בסביבה החוץ-תאית, שכמו שלמדתם ולמדנו, היא מאוד מאוד מזכירה מי ים. נתרן זה כמו מלח ולכן הוא עשיר בחוץ. ולכן מה הנתרן ירצה לעשות? להיכנס לתוך התא, להיכנס לסביבה פחות צפופה. אשלגן דווקא הפוך, עשיר בפנים ולכן ירצה לצאת החוצה. מה הכוח השני שמשפיע על נתרן ואשלגן? חשמל. חשמל, כוח אלקטרוסטטי או כוח חשמלי. אמרנו, הסביבה טעונה חשמלית. נתרן Na+, אשלגן K+, שניהם חיוביים. ואנחנו זוכרים שבדיוק כמו בבטריה שפלוס נמשך למינוס, הפכים נמשכים. ולכן גם הנתרן וגם אשלגן ירצו ללכת לסביבה שהיא יותר שלילית. מה יותר שלילי? פנים התא או חוץ התא? תזכירו לי. פנים התא. מפני שאמרנו שהוא מינוס 70 יחסית לאפס. ולכן אם נסכם, נתרן דיפוזית רוצה להיכנס, אלקטרוסטטית גם רוצה להיכנס, אשלגן דיפוזית רוצה לצאת, אלקטרוסטטית רוצה להיכנס. ואיך הוא פותר את זה? אז איך האשלגן פותר את הדילמה הקשה שעומדת בפניו? את זה נראה עוד מעט. רמז, שינויים בריכוזים, שינויים במתחים. אבל מה שאנחנו צריכים לזכור זה שגם אם הנתרן חדור מוטיבציה להיכנס לתוך התא, הוא לא יכול לעשות את זה סתם ככה, כי הממברנה עמידה, לא חדירה בפניו. כדי שהוא יעשה את זה צריכים להיפתח פתחים בממברנה. איזה פתחים יכולים להיפתח בממברנה? תעלות ומשאבות. נכון, תעלות ומשאבות. תעלות זה בעצם דרך מאוד פסיבית להולכה, כמו מנהרה בכביש. כשתעלה נפתחת, אז בעצם מה שקורה זה שאנחנו מסירים כל מחסום בפני החומר, והוא יכול לנוע, או בהתאם למפל הריכוזים, או בהתאם לכוח האלקטרוסטטית, למקום שבו יותר נוח לו. משאבה זה הולכה ממש אקטיבית של החומר, אפילו בניגוד למפל הריכוזים. בשביל זה דרושה השקעה של אנרגיה. אז בעוד שתעלה תיפתח והחומר פשוט יזרום, משאבה תצטרך ממש לעשות פעולה כדי להזיז את החומר. משאבה, לדוגמה משאבת נתרן אשלגן, ממש תצטרך להוציא בפועל את הנתרן החוצה. אז פה עברנו על המושגים העיקריים שקשורים לפוטנציאל הפעולה, ובשיעור הבא נראה איך כל המושגים האלה חוברים יחד כדי אשכרה לעשות לנו פוטנציאל פעולה.